שלום וברכה לכולם. בכל פעם שיש לי את הזכות לבוא להתארח אצלכם פה בישיבה הקדושה בהרצליה, חזון מרדכי, נכון? זה השם, חזון מרדכי. אז העונג שלי אפילו יותר משלכם, ברוך השם. אני רואה כאלה בחורים, אני מקבל התחזקות גם אחרי השבתון שהיה לי איתכם. אז ברוך השם, יצא מזה קידוש השם, שיצא לי לדבר על זה בדרשות, זה השפיע על הרבה אנשים, ברוך השם. היום רציתי לדבר על סדר וניקיון ושאיפות בחייו של בחור ישיבה. בחור ישיבה 19, 18, 20, גילאים שלפני חתונה, מתעלה במעלות התורה והעירה והמוסר, ולא תמיד שם את ליבו לחשיבות של סדר בחיים, ניקיון, ההשלכות של זה. אז בואו, איך אומרים, נחדד ככה את ההבנה שלנו ביחד. אתם יודעים, בכל מקצוע בחיים, לאו דווקא בתורה, בכל תחום, 50% מההצלחה זה אם אתה אדם מסודר, עומד בזמנים, מתכנן מראש את סדר היום, את סדר השבוע, אז כבר יש לך 50% מההצלחה ביד שלך. אני רואה את זה אפילו בעולם של החילונים, בביזנס. מי שרציני מגיע למשרד מוקדם, מתכונן, מכין סדר יום, קורא לפועלים, מתכננים איך עושים, מה עושים, הכל מסודר. רואים שאפילו שהם אנשים רשעים על פי דין, לא שומרים תורה ומצוות, מכל מקום מתברך להם הביזנס בזכות זה שהם אנשי עמל ואנשי סדר. אז אם אצל אנשים כאלה זה עובד ומועיל להם מאוד, קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, באדם שמתעסק בדבר הכי חשוב בעולם, שזה תורה. ידועים הסיפורים על אדמו"רים גדולים בזמנם, שהיו באים אחרי תקופה ארוכה שהבן היה בישיבה, ולא רצו, אז הבינו באמת מה החשיבות של ביטול תורה, אפילו של דקה. אבל לא רצו לבטל את בנם אפילו דקה, דקה מתלמוד תורה. אז היו מגיעים לישיבה ואומרים לראש ישיבה, לא, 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 אל תקרא לו, לא צריך. לא צריך שיהיה מונח בלימוד, לא רוצה להסיח את דעתו. רק תפתח לי בבקשה את החדר שלו, אני רוצה לתת מבט. ונכנס, מסתכל, רואה הכל מסודר, תלוי, ארונית, נקי, הסדינים, הסמיכה, הכל מקופל. נחה דעתי. עכשיו אני יכול ללכת. מה, רגע, לא, אין מה לברר. בן אדם שהוא מסודר בפרטים הקטנים, אז הכל בסדר. אז אני יודע שהוא בסדר, הוא רציני, הכל אצלו בשליטה. מדרך ההתנהלות בחיי היום, יום של האדם, רק בלהסתכל על החדר שלו, יודעים מי הוא. אפשר לתת עליו דוח שלם. איפה הנעליים, איך זרוק הכל באמצע החדר, הכביסה, הדברים. הניקיון של הבגדים, מחובסים, לא מחובסים. יש כמה עניינים. יש קודם כל ניקיון הגוף, יש ניקיון הבגדים, יש ניקיון המגורים, יש ניקיון הישיבה שאתה לומד בה. יש תורניות, אני יודע, אתה תורן מטבח, לא יודע איך זה נהוג פה, אבל זה דברים חשובים. יש סדר. למה סדר חשוב? למשל, אני אתן לכם דוגמה. נגיד שבישיבה יש איזה ספר מסוים שהוא היחיד בישיבה. למה אתה בוא? לא החזרת אותו למקומו, שרת אותו מחוסר תשומת לב למקום אחר. זה שיחפש אותו מחר, יבזבז עכשיו 4, 5, 10 דקות בשביל לחפש אותו. יחפש פה, ילך שם, ילך. 4 דקות, 5 דקות, שעה לימוד תורה זה 60,000 מצוות, החפץ חיים עשה חשבון. 60,000 מצוות, שעה לימוד תורה. אז עכשיו בן אדם, שנגיד אפילו 6 דקות הלך לו לחפש ספר, זה 6,000 מצוות. 4 דקות, 4,000 מצוות. זה לא צחוק, מה זה? זה כאילו ביטלת 4,000 הנחות תפילין. על מה? על זה ששמת את הספר זרוק באיזה מקום. או סידורים, או כל מיני דברים. וחוץ מזה, תמיד הרי מישהו יצטרך לעשות את העבודה השחורה בשבילך.
יש לנו כלל ידוע ביהדות, מצווה הבאה בעבירה אינה מצווה, גם אם העבירה קטנה והמצווה ענקית. לכאורה היית אומר, מה, אתה משווה את זה לזה? תוריד 2%. עשיתי מצווה גדולה, תוך כדי המצווה עשיתי גם עבירה, בעידנה, באותו רגע. אבל אתה לא יכול להשוות זה לזה, מה? זה מצווה ענקית, וזה עבירה קטנה, תוריד לי 1%. תנקה לי 5% מסחרי. אבל לא ככה אמרו חז"ל. אמרו, אינה מצווה, הכוונה זירו, כלום, אפס. אז עכשיו לכאורה, למשל, הרבה פעמים אנשים עושים מצוות גדולות, אבל בדם של מישהו אחר. זה בדם של מישהו אחר, זה בכסף של מישהו אחר, זה בזמן של מישהו אחר, זה בעוגמת נפש של מישהו אחר. אתן לכם דוגמה. ידועה הגמרא עם רבי, שהוא בא לתת שיעור ומישהו שם אכל שום. עכשיו, יש לנו כלל ביהדות, המלבין פני חברו ברבים כאילו שופך דמים, ואין לו חלק לעולם הבא. ועל מי מדובר כאן? על הרב הכי גדול אולי בתולדות עם ישראל. כתב את המשניות, מזרע דוד המלך, חי 120 שנה, כל התורה, עושר היה לו. האדם השלם, הגמרא אומרת, מי ראוי להיות משיח? אם זה בזמן הזה, רבי. אז כולם הסכימו שזה אדם מיוחס בשיא המעלה. ומה, הוא מלבין פני חבר תלמיד בכיתה? איך זה יכול להיות כזה דבר? מה הגמרא מביאה כזה מעשה? הרי חלילה, אם ראש ישיבה היה עושה כזה דבר עכשיו היום, נגיד בדרשה שהוא נותן, אומר לאיזה תלמיד, בואי נה אתה, למה אתה אכלת שום? אני לא יכול לנשום בגללך, צא החוצה. אז זה מלבין פני חברו ברבים, מה? אז למה הגמרא מביאה את הסיפורים האלה? מה זה עיתון? רכילות? עיתון חרדי. כאילו שיש כזה דבר, עיתון חרדי. סתם בלוף רמאות הכל. מה, למה הגמרא מביאה את זה? מה זה רכילות? אלא ודאי. כל מעשה בגמרא זה טילי טילי של הלכות ואיך להתנהג ומה זה לחיים. כל המעשה הזה בא ללמד דבר אחד. אתה עכשיו, מה, למה האדם יאכל שום? הרבה אנשים אוכלים שום חי בבוקר. רם, הוא חושב שזה יוסיף לו חיים, הוא יהיה בריא, זה בריא, זה אנטיביוטיקה. אבל מה אם 30 איש יסבלו בגללך היום כל היום? זה הרבה יותר גרוע עכשיו, חיים, לא חיים, זה כבר השתדלות. כן, לאכול בריא וכו', אבל אנשים סובלים מסביבך. אנשים מריחים איזה נחנקים, ניגלים, זה ממש ככה. אני גם לא מדבר רק על זה, סיגריות למשל. יש אנשים לא מפריע להם שכל הזמן מסביבם ריח של זה, יש אנשים לא יכולים לנשום. סובלים מזה מאוד, סובלים מהעשן, סובלים מהריח של זה שמדבר איתם. אני גר במונצי, שם נהוג לתת טרמפים. ברוך השם, אין לנו פחד ממחבלים שמתחפשים לחרדים. משם אתה רואה איזה אחד לבוש שחור לבן, עוד שם יד, עוצרים לו. לפעמים יש כאלה, אתה יודע, הם עובדים הסיגריה, איך שאתה עוצר, כדי שיכנסו, הם לוקחים את השחטה האחרונה, זורקים את הסיגריה, כאילו, ונכנסים לאוטו, ואחרי זה שבוע אחרי אני סובל באוטו בגללם. שבוע אחרי. נכנס לאוטו, אחרי שבוע נכנס, שהריח של הסיגריות של אותו טרמפיסט. שבוע אחרי. זה הרגלים ותאוות שיש לאדם, והוא הולך בחייו ומצייר אלפי אנשים בלי לשים לזה לב. מצייר אנשים. לא, זה שלך זה לא צער, זה שאשתך סובלת אותך ככה עם הריח של הסיגריות, בהנחה ובאמת זה לא מציק לה ואיך הוא התרגלה וכו', זה לא אומר שאחרים צריכים לסבול את זה. זאת אומרת, בן אדם צריך לעשות הכל שעל ידיו לא ייפגעו אנשים, לא יסבלו אנשים, לא תהיה להם עוגמת נפש, ובוודאי ובוודאי לא תהיה להם ביטול תורה. אז לכן קודם כל צריכים מאוד להיות זהירים בסדר, במיוחד בסדר הציבורי. עכשיו ניקיון למשל. יש אנשים לא מתרחצים. אלרגים למקלחת, לא אוהבים להתקלח. אתה בא, עומד לידם, אתה רואה כל הכתפיים שלהם מלא בקסקסים, הראש שלהם מלא בשומן, שבוע לא חפפו את הראש. שהם, מבחינתם, אני עמל בתורה, אני, הוא בדמיונות שלו, רבי מאיר, רבי עקיבא, אתם יודעים, לא פסיק פומה מגירסה, מוסר את נפשו על התורה, אין התורה מתקיימת, אלא במי שממית את עצמו עליה, אז השפיעו עליו הדרשנים, אז הוא באמת נהיה, איך אומרים, אריה. אבל הוא שכח שיש גמרא עם הלל הזקן, שבאמצע היום,
רץ לעשות מקלחת. עקבו אחריו התלמידים, הוא אמר להם שהוא עסוק במצווה גדולה. אז התלמידים ששומעים שהראש ישיבה שלהם הוא עסוק במצווה גדולה, כולם סקרנים, מה ראית, מה היה, כן. אז עכשיו באו, ראו, מה, הלל הלך לעשות מקלחת. זה המצווה? אבל כן, אדם חייב להיות נקי, נקי, מסודר, זה קידוש השם. הוא לא מצייר אנשים, לא צריכים להריח אותו, אין כאן גועל. אבל השאלה היא, היום קל להתקלח, לוחצים על כפתור, מסובבים ידית. מים חמים מגיעים לך מיד. בזמן הלל, אתם יודעים איזה סיפור זה היה להתקלח? קודם כל, היית צריך להביא מים מהבאר, למלא אמבט. כמה דליים היית צריך? הרבה דליים, כי זה מלא אמבטיה. אחר כך היית צריך להביא עצים, להסיק אותם, להדליק אותם, עד שיתחממו המים, והטמפרטורה המתאימה, סיפור מהפטרה זה. ללכת להתרחץ ככה כל יום, רוב האנשים המתרחצים פעם בשבוע, בגלל שזה היה סיוט. זה ממש לקח שעות להכין מקלחת וזה. אפילו עשירים. אבל ברוך השם, השם מטיב איתנו בימינו. וזה קל להתרחץ. נכנסים 5 דקות, מתרחצים, או שאתה כבר טובל במקווה, להתרחץ. עכשיו יש כאלה, לפי הקבלה, הם החליטו להיות, כל אחד רוצה להיות רב בן ציון אבא שאול זצ"ל, או כל המקובלים האדירים, אז הם משאירים על עצמם את המים עם החלור, שזה ריח של אקונומיקה. היה לי, אני חברותה כזה. היה בא, אומר, יש עניין להשאיר, לא להתרחץ אחרי המקווה, להשאיר את זה. אז בסדר, נכון, זה סגולה, זה כתוב בספרים, אנשים מדברים על זה. אבל מה עם זה ש-20 איש כל היום יריחו אותך עם ריח של אקונומיקה, ויהיה להם איזה חלישות הדעת, ויגאלו, ואולי תפסיד חברותה. אני, מישהו שרצה ללמוד איתי, אני לא רציתי ללמוד איתו בישיבה, רק בגלל שהיה לו ריח לא טוב, יוצא לו מהחניכיים. ולא היה, אז בזמנו לא היה לי אומץ שיש לי היום להגיד לאנשים את האמת בפנים. אז המצאתי לו תירוצים וזה עבר. אבל הוא יכול להיות שהוא יגיע לעולם הבא, אולי באמת הוא יצטער על זה מאוד, מה, זה הפסדתי את החברות אשר רציתי וזה על דבר כזה. בן אדם צריך לטפל בחניכיים שלו, שמצחצחים שיניים, צריך לצחצח טוב טוב, לנקות בין השיניים, לצחצח את החניכיים, לא רק את השיניים. עם המברשת, את החניכיים, את הלשון, את תוך הפה, יש בקטיריות, זה מוציא ריח רע, זה מחליש את השיניים, בגיל מבוגר יותר נופל לך השיניים, זה בגלל שבן אדם לא אסתטי, הוא לא מסדר את עצמו, צריך לחפוף כל יום את הראש, במיוחד פה, שהלחות היא נוראית באזור פה ליד ים וזה, צריך כל יום לחפוף את הראש, אתה לא יכול לצאת את הראש שלך מלא בשמן, כאילו שהפכו לך בקבוק שמן על הראש, ואם יש לך קסקסים, גם יש שם פה נגד קסקסים. מה אתה מסתובב עם ג'קט 1,000 קסקסים על כל כתף? כן? אז הבן אדם צריך לשים לב לזה. נכון שדתיים זה לא כל כך בראש מעייניהם, אבל מי שבאמת ילמד את כל מאמרי חז"ל וכל מה שכתוב בספרי המוסר, ידע שאני לא ממציא את זה מעצמי. כל מה שאמרתי לכם, זה ככה גדולי ישראל, הם מקפידים בדברים האלה. מהלל ועד הרבנים של דורנו. בן אדם צריך לשמור על המשקל שלו גם. אין לך רשות לאכול, להיות 300 קילו. לא. צריך לעבוד על עצמך. להילחם בזה בכל מחיר. למה? קודם כל יש לזה השלכות רפואיות. השלכות רפואיות. דבר שני, זה גם יכול לפגוע לך בשידוכים. נגיד שהקדוש ברוך הוא רוצה שזאת תהיה השידוך שלך, ושכבר הגיע הזמן, היא לא רצתה אותך בגלל שלא מצאת חן בעיניה. מה אתם חושבים? יש נשים שלא כל כך אכפת להם איך הגבר נראה. בסדר. אבל יש נשים שכן אכפת להם. אני הרי מדבר עם קהל כל הזמן. אני רואה איך זה הורס לאנשים את הניסויים. כמובן שאצל אישה זה יותר קריטי, זה ודאי. אבל אנחנו לא מדברים עכשיו לנשים, מדברים פה לגברים. בן אדם צריך לשמור על עצמו, להיות נקי ומסודר. מי שיש לו זקן, אחרי שהוא אוכל, שיהיה לו איזה מרה קטנה, יסתכל, שאין לו פירורי לחם, לפעמים הרבה אנשים אתה רואה יומיים, לא יוצא לו הביס האחרון, תקוע לו פה בזקן. צריך לנקות, לסדר, כן? אנחנו מבינים, יש לו כובע, הולך עם כובע, שיבדוק שאין עליו אבק, שהוא לא מצ'וקמק. אנשים מסתכלים עליך, בוחנים את בני תורה כל הזמן. אתם יודעים מה כתוב ברבנו יונה, אני לא צריך להגיד לכם. תלמיד חכם שיוצא עם כתם על החולצה, חייב מיטה עד כדי כך. לא עלינו. מיטה? מה זה? זה מה? זה עבודה זרה? מה עשה? ניוף? מה? גילוי עריות? מה עשה?
חייב מיטה. למה? הוא מבאיש את ריח התורה בעיני העם. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אתם יודעים שהחילונים יש להם תירוץ שכמעט לכולם משתמשים בו. למה אתה לא דתי? הדתיים הם ככה, והדתיים הם ככה. אפילו אני מתבייש להגיד מה הם אומרים, אבל אתם כבר שמעתם את זה, אני בטוח. אז אני תמיד עונה להם, אני אשאל אתכם שאלה. נגיד שעכשיו כל הדתיים היו לא בסדר, לא שומרים תורה, לא מצוות, כלום, הכל בלוף. מה זה נוגע אליך? אתה מול הקדוש ברוך הוא. האם אתה חושב שביום הדין תוכל להגיד לקדוש ברוך הוא, חייתי עם דתיים והם עשו הפוך מהתורה? בגלל זה גם אני ככה. אתה יכול להגיד את זה לשוטר בכביש? למה אתה נוסע 150? כולם פה נוסעים. בסדר, כולם, אבל אותך תפסתי. עכשיו אותך דנים. מה תגיד? מה תגיד השופט? כבוד השופט, כולם נסעו פה עכשיו מהר. אז אני גם, אז למה דווקא אותי תפסו? שטויות הרי, כן? אתה ברגע שאתה עובר על החוק, אתה עובר על החוק. אבל אני אחרי זה חשבתי לעצמי יום אחד, אמרתי, רגע, אולי באמת יש להם איזה נקודה. מה אתם אומרים? חילוני שבא אומר לך, הדתיים הם ככה, והדתיים הם ככה, והם ככה, והם ככה. בגלל זה אני לא רוצה שום דבר עם הדת. האם יש לו טענה בחלקה שהיא מוצדקת, או שהכל תירוצים ובלוף? מה אתם אומרים? יש משהו להצטדק בטענות שלהם או לא? נו, אל תתביישו, תגידו לי. שחילוני טוען כזאת טענה. האם אנחנו חייבים להסיק שהוא מלא בתירוצים, מלא בתאוות, אז הוא חיפש במה לתלות את מעשיו הרעים, ולכן אין מה להתייחס למה שהוא אומר, או שמבחינתנו זה השכמה, זה אור אדום, מה שהוא אומר. מה אתם אומרים? אני אשאל אתכם עוד שאלה. כל פעם שחרדי עושה מעשה לא בסדר, זה מופיע בעיתון בכותרות הראשיות. וחילונים, אלפים שעשו את אותו דבר באותו יום, זה בכלל לא מגיע לעיתון. לא יבזבזו עליהם, אפילו רבע דף, אפילו רבע שורה. זה טוב או רע? או שזה אנטישמיות, או שזה צרות עין, או שזה שנאה לדעת, או שזה ערב רב, שונא התורה, או שככה זה חייב להיות. מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? עכשיו אתה בא לעיתונאי, תגיד, למה אתה שם את החרדי הזה בעיתון, קורא לו גנב, קורא לו זה? הרי אלה עשו הרבה יותר גרוע, ואתה רצחה יודע. אבל למה אותו אתה שם בכותרת הראשית, ועליהם אתה בקושי מזכיר את זה במילה? למה הוא מפיל את זה? למה הוא מצפה שלעשה את זה? אז עכשיו הנקודה היא כזאת. תזכרו טוב מה אני אומר לכם. ביום שהחילונים לא ישימו את החרדים בכותרות הראשיות כשהם שרחו, סימן שעולם התורה פשט את הרגל לחלוטין. הפסדנו במערכה. כל עוד הם שמים אותנו בכותרות, סימן שהם יודעים שאנחנו יותר טובים מהם. מהם הם לא מצפים כלום, לכן הם לא תורכים אפילו לשים שאיצי גנה ומושה גנה. חילונים, בסדר, גנבו, לא בגדיל. שראו מישהו בן תורה או מוגדר כחרדי, אז הם חייבים לשים אותו, כי אתה טוען שאתה חי על פי התורה, אתה חי על פי האמת, אז בטח שנצעק, אתה צבוע, לא יכולים לסבול את זה. מילא, אנחנו לא צבועים, אנחנו אומרים, אנחנו לא דתיים, אל תצפה מאיתנו לכלום. אבל ממכם אנחנו מצפים לא להיות כמונו. ביום שלא יהיה הבדל בין חרדים לחילונים בעיתונים, סימן שאפילו החילונים כבר מבינים, אין הבדל. אנחנו נבלה והם טרפה. זהו. אז זה טוב. אז מצד אחד אתה אומר, אתה רואה שעדיין, אנחנו נחשבים ליותר טובים מהם בעיניהם. אבל נחזור למה שאמרתי קודם. חילוני שטוען, אני ככה בגלל שאתם גם ככה. יש לו טענה או לא? מה אתם אומרים? עד שאתם חושבים, אני אברך, ברוך אתה, אדוני, אדוני מלך העולם שהכל נהיה ברוך. יש למישהו תשובה? אני אתן לכם תשובה. יש לו טענה. אמנם הרוב זה תירוצים, מכירים, כן? לא ביקשו לעבוד עבודה זרה, אלא כדי להתיר להם את העריות. זה כלל ברזל אצל בני אדם. יש לו תאווה, הוא משתוקק אליה, מתאווה אליה. עכשיו הוא מתחיל לחפש תירוצים וסדקים בתורה, באמת,
כדי להצדיק את המעללים שלו ולא להרגיש רע עם עצמו. ואז למה עכשיו הוא רוצה להיות עובד עבודה זרה? מה זה שייך להריות? רוצה ללכת עם בחורה לעשות את העבירות. מה זה שייך עכשיו ללכת לעשות עגל הזהב? מה זה שייך? פשוט מאוד. אני כבר לא דתי. עזוב אותי, גיליתי את האמת. הראו לי את כל הדברים, סתירות, קושיות, אתם הדתיים, הגזמות, ממציאים. עכשיו רווח לו. יופי, יופי. אז אני יכול עכשיו ללכת אחרי הרצונות שלי, אחרי התאוות שלי. למה? החלפתי כיפה. הייתה שחורה גדולה, שמתי מטבע של שקל על הראש, יאללה, עכשיו אפשר לחגוג. זהו, זה כל הסיבה. מה פתאום, הוא יש לו קושיות על התורה? סתם שטויות. זה הוא כבר גיבש את דעתו ללכת ולפרוק עול, הוא מחפש תירוצים. אבל במקרה הזה, שבא חילוני ואומר, אתם ככה ואתם ככה ואתם ככה, בגלל זה אני לא רוצה להיות חלק מכם, יש לו טענה שהיא בחלקה היא אמת. מה היא? אני אגיד לכם מה היא. אתם תמיד הדרשנים והרבנים וכל הספרים שלכם וכל ההקלטות שיש על הדרשות, אלפי דרשות, כולם אומרים שהתורה משפרת את האדם, מתקנת לו את המידות, ממיסה את היצר הרע, מעלה אותו בחוכמה או במוסר או בעירה, והוא נהיה האדם השלם ונהיה עבד השם. אז מה אתם מספרים לי צ'יזבטים וסיפורי סבתא? כל דתי שני שהתעסקתי איתו רימה אותי בביזנס. כל... ככה הם מדברים. ואין לך מה לענות. אם אתה איש אמת, מצערי הרב, מצודק. איך זה ייתכן שהוא למד 20 שנה בישיבה, יצא לשוק העסקים ונהיה מפלצת טורפת. איך אמר איזה אחד? יש אחד שהיה עושה לי דיסקים באמריקה. אני זכיתי להחזיר אותו לתשובה עם אשתו שהם היו צעירים. אחר כך הוא חיפש מקור פרנסה. אמרתי לו, תראה, אני עושה המון דיסקים. רק ממני תתפרנס. כל השאר יהיה, איך אומרים, בונוס. אז הוא באמת עשה קנה מכונות, וזה התחיל לעשות לי דיסקים. אז פעם בא איזה חסיד אחד והבן שלו לקנות ממנו את העסק. הוא שם את העסק למחירה, המשפחה שלו גדלה, וההוצאות שלו גדלו פי שלוש. כבר אי אפשר רק מדיסקים להתקיים. הוא חיפש איזה מקור פרנסה, אמר, אני אמכור את הביזנס. בא לו איזה חסיד, דתי מלידה, והבן שלו דתי מלידה, למדו בישיבות, זקנים, כובעים, נראים בני תורה לכל דבר. אומר לו, כמה אתה רוצה על העסק? אומר לו, 100,000 דולר. תראה את הניירות, תראה את המאזנים, יושבים, בודקים הכל. בסוף החסיד אומר לו, ההשקעה לא מצדיקה. אין פה מספיק רווחים בשביל כזה סכום. אז הוא אומר לו, טוב, אבל תראה, תסתכל על זה מבחינה רוחנית. אתה תהיה שותף למפעל שמחזיר אלפי אנשים בתשובה כל שנה. אתה יודע כמה מכתבים אנחנו מקבלים מאנשים שהדיסקים האלה ישינו להם את החיים. אז תהיה לך זכות גדולה. אלפים של אנשים יחזרו בתשובה בזכות העסק הזה. מה עונה לו החסיד? זה טוב לדרשות ולספרים. דבר איתי ביזנס. משפט אחד. מראה בדיוק מי הוא מאלף עד תף. חילוני מחופש לחרדי. היה צריך להגיד, מה? תראה לי את המכתבים, תן. היה צריך לראות, וואו, יואו, יורד לו דמעות. חסיד, אני מכיר חסינים צדיקים. רואים בעל תשובה אחת, הם שבוע בוכים מהתרגשות. שקויח, שקויח, רבי יוסף, שקויח. אתה צריך לראות איזה... אני לא אחד מחלקי 100 מהם. לא בלימוד, לא בכלום. מכבדים אותי כאילו אני המשיח, למה? מרוב שמחה שעוד אחד חזר בתשובה והוא סיפר להם שזה בא אצלי והתחזק ועוד אחד, אז כבר מסתכל עליי כאילו אני הרבה. זה לא יאומן כי סופר, אבל לא אני, מה אני? מדובר פה על העניין שיהודי אמיתי רואה יהודי אחר חזר בתשובה וזה איך הוא שמח, זה בשבילו יום חג. במציאות צריך לפתוח בקבוק שמפניה ולחגוג עם אשתו ככה, כאילו איזה בשורה הכי טובה. למה? כי זה דבר גדול מאוד קרה בעם ישראל. הוא אומר לו, אלפים, אלפים, אנחנו מקבלים מכתבים כל יום, כל יום. הוא אומר לו, טוב, זה טוב להדרשות ולספרים. דבר איתי ביזנס. אני תוריד לי עוד 20,000, אני לוקח את הביזנס. אז אנחנו רוצים להיות מזויפים? מה יעלה בגורלו של אותו אחד? יום אחד יגיע לשמיים, יגיד לו, בוא תראה מה הפסדת. בסדר, הורידו לך מהמחיר. אבל בוא תראה מה הפסדת. בסוף הוא לא קנה כמובן את הביזנס, אבל...
בוא תראה מה הפסדת, אם היית עכשיו קונה, 6, 7, 10 שנים היית שם עובד, כך וכך בעלי תשובה היה נהיה, היה לך בזה חלק גדול, בגלל שקנית את זה על דעת לא להתעשר, על דעת לפחות לעשות טוב בעולם. אז היה לך בזה חלק, למרות שאתה לא עושה כלום, מה אתה עושה? מכניס פלסטיקים למכונות, והמכונות עושות הכל. תארו לכם איזה מכה הוא יחטוף ביום הדין אחרי 120, שהוא פתאום יבין מה הוא הפסיד. אבל אנחנו לא רוצים להיות בשיטה הזאת, להיות מחופשים וביסודות שלנו אנשי שקר, חס וחלילה. לכן אני מדבר איתכם על הדברים הקטנים שהם נחשבים גדולים. סדר בחיים זה חיוב שקודם כל יברך לך את כל היום, כל היום שלך מתברך. הרב אלישיב, 60 שנה היה על הסטנדר, הכל, כולם ידעו, בשעה כזאת וזאת הוא יקום. לא דקה לפני, לא דקה אחרי. ובשעה כזאת הוא חוזר. והכל היה ככה כמו שעון 60 שנה. כי בלי סדר ובלי התמדה, אין מציאות של הצלחה בחיים. יגעת ומצאת, תאמין. עכשיו אתם יודעים, השאלה הראשונה בשמיים, האם קבעת עיתים לתורה? זו שאלה קצת מוזרה. תשאל אותי, האם למדת מספיק תורה? האם התורה היה בראש מעייניך? האם מסרת נפש על התורה שלי? זה מה שצריכים לשאול. מה זה האם קבעת עיתים לתורה? מה שייך עיתים פה? אני לומד פה, שם, ערב, צהריים לפעמים, לפעמים בוקר, לפי הלוז של הביזנס. אין לקוחות, פותח גמרא, לומד, נכנסים לקוחות, סוגר. יש ככה, פה נסיעה, אני הולך להזמין סחורות, אז 5 שעות, אני לא לומד. אז אני מנצל כל דקה, מה אתם שואלים אותי אם קבעתי עיתים? ואם לא קבעתי עיתים ולמדתי הרבה, זה לא טוב? אתה רואה שמהשאלה כבר מובן כמה זה חשוב הזמנים והסדר. עיתים, עיתים, אדוני, אני לומד, אני אחד איש עסקים, אני לומד אחרי השחרית, מ-8 עד 12, 12 אני נוסע למשרד. זהו זה, מבחינתי, בין 8 ל-12 העולם לא קיים. לא טלפון, לא מקרה חירום, שום דבר. אם השם רוצה שאני אפסיד את הביזנס, הוא ידאג שיחפשו אותי בין 8 ל-12, ביודעין שהטלפון שלי קבוי, כי נגזר עליי להפסיד את הביזנס. ואם השם לא רוצה שאני אפסיד את הביזנס, הבעיות יהיו מ-12 והלאה. כי השם יודע מה המגבלה. בשעות האלה אין להשיג אותי. ואם השם עכשיו רוצה שישיגו אותי, והוא רוצה להביא לי איזה ניסיון, יביא לי אותו ב-4 אחרי צהריים. כי הוא יודע שבשעות האלה אני לא קיים, אני בתוך הגמרא. ותלמיד ישיבה, קל וחומר, מה זה, זה שנים שלא יחזרו. אתם עוד תתגעגעו לימים האלה, חכו, תראו. אחרי שאישה וכמה ילדים ועול הפרנסה וכל מיני עניינים שאין ברירה לטפל בהם, אתם תתגעגעו לימים האלה. ואז כבר אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. נכון, בן אדם צריך שיהיו לו שאיפות. מי שאין לו שאיפות גבוהות, הוא לא מגיע לכלום. אם יהיה לך שאיפות להיות הרב עובדיה, אולי תהיה רבע ממנו. אולי חצי. אבל הסיבה שהגעת לחצי זה בגלל ששאפת להיות הוא. אם ראית רק להיות אברך מצוי פשוט, במקרה הטוב תהיה חצי אברך, רבע אברך. גם זה לא תהיה. זאת אומרת, צריכים להסתכל גבוה. גם בכסף זה ככה. אחד ששואף להרוויח 100,000 בשנה, אז כבר אין לו הרבה מוטיבציה, הגול שלו זה 100. אחד ששואף מיליונים, מיליונים, הוא רעב לכסף, רעב, הוא רע, צורק את עצמו, פגישות, כל היום בהשתדלויות. חלילה, לא, אני רק מביא את זה כמשל. אז בתורה בן אדם צריך למסור נפש, לנצל כל דקה. מה יצא ממך? זה לא תמיד בידך גם. יש חשבונות שמיים גם. אתה עשית את המקסימום, אתה מבוטח. אין ביהדות חיוב להצליח. בעולם הבלוף חייבים להצליח כדי לקבל כסף. אם אתה חשמלי, עבדת שבוע ולא מצאת את הבעיה באוטו, אתה לא מקבל כסף. שבוע עבדת במוסך, לחפש את הקצר. לא מצאת, לא רק שאתה לא מקבל כסף על השבוע עבודה, או תובעים אותך. מזבזת לי שבוע בלי אוטו. תשלם לי על המוניות ותשלם לי על עוגמת נפש. אבל בתורה זה לא ככה. זאת אומרת, עשית את כל מה שרצית, כל מה שיכולת, ולא נהיית משהו ענק. או לא הצלחת לעשות את המצווה הזאת כמו שרצית, מעלה אני עליו כאילו עשה. הנוס רחמנא פטרי. זה דבר נפלא. זאת אומרת, אם עבדת שבוע למצוא את הקצר,
ולא מצאת, קיבלת שכר מלא כאילו כן מצאת. כי עשית את המקסימום שיכולת. דבר נפלא, זה צ'ופר, זה בונוס אדיר. לכן אין מה להיכנס לעצבות ולייאוש אם לא נהיית גדול תורה. או אם לא נהיית ראש ישיבה, או לא נהיית כותב ספרים, או לא נהיית דיין, או כל החלומות שלך לא התגשמו. עשית את המקסימום בתורה, עבדת על עצמך, תיקנת את המידות, השקעת את כל מה שיכולת, מה אתה רוצה? נחשב לך כל מה שהיית, חלמת, הכל נחשב לך. כי השם ראש, עשית את המקסימום. לפעמים החבר שלך עשה חצי ממך והגיע יותר רחוק ממך. זה לא אומר כלום. נכון שברחוב מכבדים אותו הרבה יותר, כי הוא כבר מפורסם ויש לו שם בעולם התורה, אבל בשמיים אתה נחשב יותר גדול ממנו. בגלל שהקדוש ברוך הוא יודע שאתה מסרת נפש יותר ממנו, ואתה פחות עצלן ממנו, ואתה עשית את זה בענווה, ולא חיפשת פרסום, ואולי כן חיפש פרסום. יש כל מיני חשבונות. בקיצור, רבותיי, בשמיים לא דנים אותך לפי לאן הגעת, לפי מה מהפוטנציאל שלך מימשת. מסבירים חז"ל, פעם כתוב בתורה משה ואהרון, לפעמים כתוב אהרון ומשה. ללמדך ששניהם שקולים. השואלים המפרשים, איך אפשר להגיד שניהם שקולים? הרי כתוב מפורש, לא קם עוד נביא כמשה, שהוא גדול הנביאים. כל הכבוד לאהרון שהצדיק גדול וכו', הוא לא במעלה של משה. כולם יודעים את זה, זה לא איזה סוד גדול. אז למה חז"ל כמה מים עכשיו באים ככה, להיות פוליטיקאים, לעשות, לתת לאהרון להרגיש טוב, ששניהם שקולים? התשובה היא, מבחינת כמה כל אחד מימש מהפוטנציאל שלו, שניהם שקולים. משה נתן את המקסימום ואהרון נתן את המקסימום. מה יצא במסקנה הסופית? משה גדול מהארון. אבל זה לא חשוב בשמיים. זה לא חשוב. מה שחשוב, משה עשה, נאמר, מתוך 100% יכולת שלו, נגיד עשה, סתם אני נותן מספר, נגיד עשה 99%, גם הארון עשה 99%. שניהם שקולים. זה נתן את המקסימום, זה נתן את המקסימום. הרי אדם הוא לא מושלם, אין 100%. זה עשה את המקסימום, זה עשה... מה יצא במסקנה? זה גדול מזה, את מי זה מעניין? בשמיים זה לפומצה רגרה. הבנת? אז התחלתי להסביר, אתה לא יכול בחיים לגדול אם אתה עושה מצוות בדם של אדם אחר, או בזה שאתה מצייר בן אדם אחר. לכן אתה צריך להיות מאוד מאוד רגיש. מאוד מאוד רגיש שאף אחד לא ייפגע ממך. שגם אתה בא בחדר בלילה והחבר שלך כבר נרדם, לא להעיר אותו. או שאם אתה החלטת לקום מאוד מוקדם בבוקר, אז אתה צריך מאוד מאוד להיזהר. ואתה צריך לדעת גם שלפעמים יש כל מיני דברים בשולחן שבת, שאתה יושב עם החבר שלך בישיבה, כל מיני דברים שאתה אוהב לעשות, אבל מישהו יצטרך בסוף אחר כך לסבול בגלל זה. אז אתה צריך לשים לב לפרטים. אתה תמיד צריך להיות שהבגדים שלך נקיים ומגועצים ומחובסים ויש להם ריח טוב. אף פעם שלא תבוא עם ריח לא טוב, במיוחד בקיץ שמזיעים הרבה, גם אם צריך להתקלח גם בצהריים, בהפסקה, גם זה, העיקר לא להסריח מזיעה, כי דקה אחת של חילול השם, אין על זה מכילה 80 שנה. תחשבו, אתה עולה לאוטובוס כולך מריח מזיעה, כי החרדים לובשים הרבה בגדים. וזה, הכל הזה הנשמרת בפנים, ואחרי כמה שעות זה מריח לא טוב. ויושב לידו איזה חילוני ששקל, שקל קצת להתקרב לדעת. ואיך שיריח אותו, והוא, לכאורה, מה הוא השם מסכן? הוא אומר, הוא קצת אב בשר, קצת זה, והלחות פה נוראי, ועוד לובש הרבה בגדים, ועוד הכובע מחמם את הראש, ועכשיו נוטף מנוזעה. אז עכשיו הוא יריח אותו, אומר, לא רוצה שום דבר עם האנשים האלה. מהר, מהר, בורח, בתת מודע, הוא כבר נגעל מהדת. על נשימה אחת באוטובוס, שהוא יריח אותו עם הזיעה. תראו מה זה חילול השם. עכשיו אתה בשמיים, אתה מגיע, אומרים לך, לא שמעת, הרב בא, דיבר, אמר שצריכים להיות נקיים ומצוחצחים ומריחים טוב, והמשכת ללכת מזיע וללכת למקומות ציבוריים. בוא תראה כמה אנשים הרחקת מהדת. חרב עליו עולמו הרי. אני כל החיים שלי מתפלל שיחזרו כולם בתשובה, חברים, דודים, אחים, כולם. אני הרחקתי יהודים מהתורה? וואו. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. על כלום. על כלום. עכשיו, לא מספיק רק להתרחץ. יש הרבה מתרחצים כל יום.
אני מניח שרוב החרדים מתרחצים כל יום, במיוחד בקיץ. אבל הבגדים, הם סופגים כל יום עוד זהה, עוד זהה, עד שתלך להתרחץ. אחרי חודש, הריח מהבגדים זה ריח נוראי. כל מקום שהוא הולך, אנשים בורחים. צריכים להיזהר מזה, רבותיי. כמה בין... ויש הרבה אסתניסטים, זה דור של אנשים מפונקים היום. אסתניס, יש לו הרבה קולות, יכול להתרחץ, אפילו בהלכות אבלות, כל מיני דברים. מי שאסתניס, מקלים איתו בהרבה דברים. ורוב האנשים היום הם אסתניסים. אנשים רואים מישהו עכשיו לוקח כפית, מחומוס, שם בצלחת שלו, ועם המזלג שאתה מכניס לתוך הפה, אתה לוקח עכשיו חומוס או טחינה או סלט מהצלחת המרכזית, הוא בא לו להקיא, הוא לא יכול לאכול יותר. וגם ירדת בעיניו. מה זה, זה, זה בן אדם זה? מהפה שלו מכניס בצלחת המרכזית? הרי יש גמרות שאסור לשתות את השארית של מה שנשאר בקוס משום סכנה. כבר בזמן חזה, לפני 2000 שנה, הם ידעו דברים שהמדע לא ידע. שיש חיידקים בקוס, שאפילו שהם לא הורגים אותי, הם יצאו מהגוף שלי לתוך הקוס שלי, הם לא ישפיעו עליי ואני לא חולה, אבל אם מישהו ישתה את השארית של הקוס שלי, הוא יחלה ויכול למות משום סכנה מהקוס. אז יש כאן חיידקים גם. זה גם גמרא, מה הגמרא צריכה להגיד לי את זה עכשיו? אמנם זה סכנה ובריאות וכולי, אבל זה גם מגיל אנשים. לפעמים אתה יושב בשולחן, אתה מצונן, בחורף. ליד כולם הוא מקנח את האף. לפעמים באמצע התפילה, בבית הכנסת, כמו פילים. כולם ככה נותנים זה. מה זה? אני צריך לקנח את האף? אני בחיים לא אקנח את זה ליד אנשים. ככה. 10 שעות. למה איזה אחד תקוע לו שם למעלה? בעולם הבינה. צא החוצה שנייה. תצרח עד מחר, מה? וגם שלא לדבר שכבר עכשיו הרימה של טישו על השולחן ליד הצלחת שלו. לא יקום למטבח, יחפש את הפח. וגם בבית הכנסת שהוא שם הרימה של הטישו ליד הצידור שלו, בדרך כלל הוא כבר משאיר את המתנה הזאת ירושה לגבי. גם לא מרים שהוא הולך. ומי אמר שלאנשים יש סבלנות לחכות שעתיים עד שתגמור את התפילה ובינתיים יש ערימה עם כל הנזלת שלך על השולחן לידו, הרי יושב מישהו לידך, נכון? אתם רואים, אני בטוח שחלק מהדברים שאמרתי על עכשיו לא חשבתם עליהם מעולם. ולכאורה זה איסורי דאורייתא חמורים. אתה מצייר אנשים ואהבת לרעך כמוך, מאן דשנא עליך אל תעשה לחברך. אני יכול למצוא לכם איזה 30 איסורים פה. בלשון הרע, חפץ חיים עשה חשבון בספר, יש מעל 30 איסורים. זה לא רק מה שחושבים, פגעת בו, פגעת לו בפרנסה, זה, יש בזה המון המון דינים אחרים. טוב, עכשיו מה לגבי ההתמדה? אתם יודעים שאי אפשר להצליח בחיים ללא התמדה. אל תסמוך על הכישרון ועל החריפות שהשם נתן לך. קיבלת שכל, הכל טוב ויפה. הכל בא לך בקלות. אתה מבין את התוספות ב10 דקות. החברותא שלך או החברים שלך בישיבה אולי לקח להם שעתיים. אז אתה סומך על היכולת שלך. קיבלת מתנה משמיים. אתה חד שכל, אתה מבין מהר, אתה רואה לעומק. אז מה אתה אומר? ממילא אני לא צריך להתאמץ כמו חבריי. הפוך. הפוך. אם השם נתן לך כזה שכל, אז אדרבה, אולי ממך הוא מצפה להיות גדול הדור הבא. לא סתם קיבלת אתה כזה, מה שמאה אחרים לא קיבלו. אז הפוך, אתה צריך הכי הרבה לעמול. כי לפי הכלים שקיבלת מהשם, זה מראה מה התכלית שלך. כל יהודי חייב ללמוד תורה, גם טיפש. חייבים ללמוד תורה. גם אחד שאין לו זיכרון, גם אחד שלומד, לומד, לומד, ואף פעם לא יזכור. הוא חייב ללמוד תורה, אין פה עכשיו איזה סייגים או איזה יוצא מן הכלל. אבל מי שלומד תורה ומגיע לגדולה ואחר כך מתרשל ולוקח הכל בקלות, כי אני יכול עכשיו, לא צריך חזרה, לא צריך 4 פעמים לחזור. מספיק שאני מעיין ברפרוף, אני כבר מבין הכל. מה פתאום? הדין עליו בשמיים יותר חמור. כזו מתנה קיבלת ממני ואתה לא מנצל אותה? אז צריכים להבין את זה, רבותיי. יש כאן איזו שאלה עד עכשיו על כל מה שאמרתי, כי יש לנו עוד כמה דקות, או 2-3 דקות. לפני שנסיים, אני, אולי משהו לא הבנתם אותי או לא ברור. הכל ברור? כולם מסכימים עם מה שאמרתי?
חידשתי לכם משהו שכבר ידעתם את הדברים האלה? מה אתם אומרים? לא להתבייש. יפה מאוד. חשוב מאוד, רבותיי, באמת, לשים על זה את הדגש. החדר שלך חייב להיות כמו בית מרקחת. נקי, שטוף, מסודר, סמיכות מסודרות, קריות במקום, בגדים על הקולבים, נעליים במגירה איפה שצריך שיהיה. כשאתה נכנס לשירותים, אתה צריך להשאיר את השירותים מצוחצחים כשאתה יוצא. אתה לא יכול להשאיר את זה לפרייר הבא שיבוא, שינקה במקומך. מה זה? אתה מוכן שיעשו לך כזה דבר? אתה חייב לפתוח את המים, ואם לכלכת שם וזה, אז אתה חייב נקות, לך תביא סמרטוט, תנקה. המנקה יבוא מחר, אבל עד מחר עוד 30 מי שיקיעו פה ויגאלו פה. אסור לך לעשות סתימות שם, אם עשית סתימה, אל תברח. תטפל בה. צריכים לדעת את זה, רבותיי. צריך את הדבר, על הדברים האלה לשים דגש. או נגמר הניירות, תפתח את הארון, לך תביא נייר. עוד מעט יגיע בן אדם, עכשיו הידיים שלו יהיו רטובות, לא יהיו לו ניירות. צריך להתחשב באחרים. מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. כי ככה בודקים את האדם. אמר לי פעם איזה אחד בישיבה, אני לא סובל את הבן אדם הזה. השם יסלח לי, לא סובל אותו. אמרתי לו, למה? הוא אומר, כל פעם שהוא בא לבקר את השותף שלי לחדר, הוא יושב לי על המיטה. יש להם מיטה, שתי קומות שם בניו יורק. אז הוא יושב לי, הוא יושב על המיטה התחתונה, שזה שלי. אז ביקשתי ממנו כמה פעמים לא לשבת לי על המיטה. עוד פעם תפסתי אותו יושב לי על המיטה. אז אני אמרתי לו, תגיד, אני אשאל אותך שאלה. אתה אף פעם שאתה הולך לחדרים של אחרים בישיבה, אתה אף פעם לא יושב על המיטה שלהם? האמת, אני יושב. אז איך אתה שונא אותו על מה שאתה בעצמך עושה כל שבוע? כי אדם לא רואה נגעי עצמו. הגאפתנים, כולם שונאים גאפתנים. עצלנים שונאים עצלנים. כעסנים שונאים כעסנים. כולם מבינים שזו האמת, שאסור להיות כעסן, אסור להיות גאפתן. אבל שהוא כזה, הוא מוכל לעצמו. לי מותר. אבל הוא אפשר לסבול אותו. אבל באמת, ברוב המקרים, זה שמבקר את ההוא, ייתכן מאוד שהוא הרבה יותר גרוע ממנו. וגם אם תגיד שעל המשקל ההוא באמת יותר גרוע, ייתכן שבשורש נשמתם, ההוא השיג יותר ממך. אפילו שכרגע נראה שאתה יותר טוב ממנו, אבל אתה התקדמת 20% בגלגול הזה, והוא התקדם 40% בגלגול הזה. רק מה, ההתקדמות שלו, הוא עדיין לא הגיע למדרגה שלך. ובאמת הוא לא כמוך נראה חרדי, בן תורה אמיתי וכו', אבל בשמיים מעריכים אותו מאוד, כי הוא הגיע ברמה של 10 ועלה לרמה של 50, ואתה הגעת ברמה של 60 ועלית לרמה של 80. אתה התקדמת 20, אבל הוא התקדם הרבה יותר ממך. בגלגול הזה הוא יש לו יותר זכויות ממך. הוא יותר עמל, יותר השיג. מובן? מה אני אומר? יש איזו שאלה לפני שמסיימים? אני רוצה לברך את ראש הישיבה היקר, עזרת השם, שיהיה לכם אלפים רבים של תלמידים. תעמידו דור של תלמידי חכמים עצומים, המקום הזה יגדל. כל המקטרגים והמפרים לתורה, השם יסלק אותם במהרה. ותצליחו בכל, בעזרת השם, גם מימון, כל מה שצריך. אם אין קמח אין תורה, השם ישלח גם הרבה קמח בעזרת השם. וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצער יש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. תודה רבה לכבוד מורנו ורבנו על כל מה שהרב תרח. זכות שלי. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצער הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר. אדוני חפץ.